גם מה שיראה לכם כאילו פרפסיכולוגי, כאילו על טבעי, כאילו אנרגטי בנוסח של מה שפתחנו, הכל במסגרת חוקי המדע וחוקי הפיזיקה, ואני משתמש בטכניקות האלה כדי לאתגר את חשיבתנו הרגילה, לראות באיזו מידה, ככל שאנחנו מצופפים את צווחת ההיגיון והבקרה, חודרים מבעדה בכל זאת גופים זרים שהם כבעונות חשיבה. בחלק הראשון נבחן את הצידה המחשבתית הרגילה שלנו, השכל הישר וההיגיון הבריא ושיטות העסק והבקרה שכבר הזכרנו, כדי לראות מה קורה כשאנחנו משתמשים בכל יחידות הקומנדו של השכל, ובכל זאת מגיעים לבלתי אפשרי, מרימים ידיים ואומרים אין פתרון. יצירתיות ושיטתיות, לכאורה סתירה, אבל ניתן באופן שיטתי לקדם יצירתיות, בדרך שאיננה תלויה בדימוי הרגיל של יצירתיות, זאת אומרת לא בכישרון ולא בהשראה, אלא ממש בדברים שניתנים להוכחה מול העיניים, ולכן גם לאימוץ על ידי כל אחד ואחד מכם, בכלל בלי קשר לרמת הדימוי העצמי שלכם על עצמכם. כל אחד יכול להיות יותר יצירתי ממשהו, אם הוא מצויד בכלים המתאימים. אבל כאשר יש משהו פתאום טיפה שונה מניסיון חיינו, כל מה שיש לנו זה את היכולת להוריד מהבוידם את מה שאנחנו מכירים, את החבילה הארוזה, ולא להיענות בגמישות הראויה לאתגר החדש. הניסיון הוא מה שרכשנו כאשר משהו לא קרה על פי הניסיון. רק כאשר משהו לא קרה על פי הניסיון, נרכש ניסיון חדש, שכן אחרת אנחנו משכפלים את מה שאנחנו ממילא יודעים, וקוראים לזה ניסיון בין 20 שנה שמורכב משנה אחת שלמדנו, ומ-19 שנים ששכפלנו את אותה שנה ולא למדנו דבר. אבל הנחות לא נכונות מקננות בבוידם עם החשוכים של מוחנו, ומשפיעות על כלל העסקים שלנו. מעולם לא ייחדנו די זמן לחשיבה על חשיבה. לחשיבה על מנגנון החשיבה שלנו, כדי לראות האם יש פילטרים של קונספציות שצריכים לשנות, להחליף או לנקות. אני מדבר על קונספציות שחנקו חשיבה רעננה, חשיבה אחרת, הכל האחר זקוק לטיפוח בתרבות ארגונית, דבר שבדרך כלל לא קורה אל מול ההדהוד הדורסני בשם הנורמה. מה זה האין בעיה? מה זה האין אוהל? מה זה האין פנס? בלשון יותר פשוטה הייתי קורא לזה הפשטות. למה אנחנו לא רואים את הפשטות או את הפתרון הפשוט היכנשהו? כי אנחנו חושדים בפשטות שהיא חוטאת בפשטנות. יש הבדל גדול מאוד בין פשטות לבין פשטנות. זה הרגע להוציא מארגז הכלים של חשיבה יצירתית את הכלי שנקרא הקצנה. אתה לא יכול לפתור בעיה, תגדיל אותה. אל תגדיל אותה ב-30%, כי אז אתה נשאר ב-more of the same. תגדילו אותה באלפי אחוזים, בעשרות אלפי אחוזים, במיליוני אחוזים, כדי לשבור את המימד האוטומטי של חשיבתכם הרגילה. הרי כמאמר פועל בק, כל הדברים הבלתי אפשריים הם אפשריים, וגם מה שבלתי אפשרי הוא רק בלתי אפשרי לעכשיו. בעולם שלנו שבו כל הידע פוצח, וכולם משחקים שח עם עצמם, המאבק הוא מאבק על רעיונות שהפכו להיות המוצר היקר ביותר בעולם. תודה רבה לכם, שלכם בהצלחה.